אני אמרתי לכם משפט לזרוק את הבעיה שלכם על הקדוש ברוך הוא, אבל היצר עדיין משגע אתכם. איך אני אזרוק? מי אמר שהוא יעזור לי? בוא תחזור חזרה, אחי. תחזור חזרה. כמה פעמים בחיים שלך הרמת עיניים והוא היה איתך? כמה פעמים בחיים שלך היית צריך אותו והוא היה שם לידך? כמה פעמים הוא שמר עליך? אל תשכח לעולם את הפעמים, את הדברים הטובים שקרו לך בחיים. וזה הדרך הכי טובה לנצח מחשבות שליליות. מחשבה שלילית שבאה לך על העתיד. פחד מהעתיד, שזה שטויות. למי שקורא לו את זה באותו רגע הוא לא מרגיש שטויות. אבל באמת, באמת, באמת זה שטויות. כשאתה יהודי יקר, מצליח לזכור באותו רגע כמה פעמים בחיים שלך קיבלת נשיקות מהקדוש ברוך הוא. הוא לא עזב אותך אף פעם, כי הלב שלך עובד. הוא היה איתך. איך אתה שוכח לו את האהבה הזאת? לאבא שאוהב אותך כל כך הרבה, לא, אתה לא תפחד ממנו שיעשה לך משהו רע. מתי תפחד? כשאתה כל הזמן תזכור לאבא את הדברים הרעים. מתי בן אדם מפחד שמתחיל לו כאב בטן, היפוכונדר קוראים לזה, והוא מיד מזמין אמבולנס לחדר מיון? הוא מפחד שיקרה לו משהו רע. כי הוא באותו רגע זוכר רק את האנשים שמתו. הוא זוכר את האנשים שקרא להם רע, אז הוא אומר גם שלא יקרה חס ושלום משהו רע. אבל אם אתה באותו רגע זוכר את כל הרגעים שהקדוש ברוך הוא היה איתך ושמר עליך, והבריא אותך מכל הקשיים שלך, וכמה ברוך השם אנשים הולכים היום ברחוב בריאים וחזקים, יהיה לך שלוות נפש. אתה תבין שהשם אוהב אותך.